על שני גיבורים מגדוד 202 של הצנחנים, שישי לנפש, שנה שביעית. סיפור ראשון על פיחוטקה. ביום שלישי השבוע הלך לעולמו איש יקר, תת-אלוף מילואים אפרים חירם, המוכר לכל כפיחוטקה. כשגדלתי וחלמתי להגיע לצנחנים, הדמות שלו הייתה לנגד עיניי, יחד עם חבריו דן שומרון, רפול ודור שלם של גיבורים. פיחוטקה הוברח כילד מגטו ורשה, רגע לפני שהחלו הגירושים למחנות ההשמדה. שנתיים וחצי עבד בזהות בדויה אצל משפחה פולנית ולא התגלה. עלה לארץ ב-1946 בהיותו בן 12, וכעבור 10 שנים, ב-1956, צנח במיתלה כמפקד מחלקה בצנחנים. ב-1964 הקים פיחוטקה את גדוד 202 של הצנחנים. הוא גידל בגדוד דורות של מפקדים צעירים, ביניהם האלוף מתן וילנאי, הרמטכ"לים אמנון ליפקין שחק ודן שומרון. הקים את אוגדה 91 בצפון והיה הראשון מפקדיה, והוביל את לוחמה במרבית שדות הקרב שלנו במלחמות ישראל, ממלחמת סיני ועד מלחמת יום הכיפורים. אלפי חייליו, אלה ששירתו תחתיו, זוכרים אותו כמפקד נועז מקורי שהסתער על האויב שהמטיר אש יחד עם לוחמה, והוא לא שלח אותם. הוא חלק איתם את הסיכונים גם שהיה מפקד אוגדה. אחרי שסיים את שירותו, נבחר לראש הרשות של רמת שרון וכיהן שתי קדנציות, 10 שנים. ניתן לקרוא עליו בספר פיחוטקה שיצא בהוצאת ספרים ידיעות. יהי זכרו ברוך. והסיפור השני, בדיוק היום, 6 באוקטובר, מלאו 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. דורון רובין, לימים אלוף, היה מפקד גדוד 202 שאותו הקים פיחוטקה 9 שנים אחרי הקמתו במלחמת יום הכיפורים. ודורון הוביל את הגדוד לאחד מקרבות המופת, אחד הקרבות המפוארים שהיו במלחמה, הקרב בוואדי מבוק. קרב לא ידוע. לפני עשור לערך ישבתי לקפה עם שריונר בדרגת תת-אלוף. והוא אמר לי על דורון, הלחימה שלו עם צנחניו במלחמת יום הכיפורים הייתה למופת. מאחר והכרתי את דורון אישית, היה מרגש לשמוע. בעיקר כשזה מגיע משריונר, מי שמכיר את הניואנסים בצה"ל. מישהו מעוניין מוזמן לקרוא בוויקיפדיה על ואדי מבוק, אחד מקרבות המופת במלחמת יום הכיפורים. ב-19 בינואר 2018, לפני 5 שנים, יותר, כמעט 6 שנים, הלך דורון לעולמו. עמדתי בהלוויה מוקף באלפי אנשים, הרגשתי כמו ילד לנוכח כל אותם אנשים, רובם מבוגרים ואפילו מאוד, שבאו להצדיע למפקדם בפעם האחרונה. כל כך הרבה אנשים שהמדינה חייבת להם כל כך הרבה. לוחמי מלחמות, ששת הימים, יום כיפור, לבנון הראשונה וכל המבצעים שבתווך. אנשים שהיו חלק ממורשת, עליה התחנכתי אני ובני דורי. והיה מרגש להיות חלק מזה. הכרתי את דורון ב-1987 כשבונו הבכור, ניר, היה חניך שלי במחזור הראשון. ולאחר מכן זיו במחזור השני. ואז הוזמנתי לביתם והכרתי משפחה מדהימה. לפני 5 שנים הנכד, איתמר, הגיע אליי והיה חניך מחזור 33. והשנה הצטרף יפתח, הנכד הנוסף, ומרגש מאוד מבחינתי. מה ייחד כל כך את דורון? קודם כל הוא היה איש גדול, תרתי משמע. אבל איש ש-30-40 שנה אחרי זוכרים אותו. אולי התכונות שכה חסרות לנו במנהיגות של דורנו. בעת האבל על דורון, בשבעה, ישבו לידי 3 צנחנים. ותיקים, בני 65, ואחד מהם פנה אליי ואמר לי, ב-1973 הוכנסתי לכלא משום שהרבצתי למישהו שהטריד חיילת והכניסו אותי ל-21 יום לכלא. ביום חמישי נכנסתי לכלא 6 באתלית, בשישי בבוקר קוראים לי לחדר, לחדר של מפקד הכלא. ואת אני רואה את דורון, המגד, הייתי בהלם. הוא פנה אליי ושאל, מה תפקידך? מגיסט אני איתי. דורון אומר לי, אצלי מגיסטים לא יושבים בכלא, קח את הדברים שלך ותחכה לי בחוץ. 45 שנים אחרי הוא מספר לי את הסיפור ומוסיף, זה לא בגלל שהייתי מגיסט, זה בגלל שהייתי מחייליו. דורון, למדנו עם הזמן, לא שוכח אף אחד מחייליו. דורון נתן לנו דוגמה אישית מלאה. סיפורו של דורון, בדרכי שלי, הוצאת כנרת, יצא לאחר פטירתו, והוא ספר חובה לכל מפקד, ולכל מי שרוצה ללמוד על דרכו של אחד מגדולי הלוחמים ומפקדים של צה"ל. והסיפור השלישי, אנחנו נמצאים בעידן שבו אבדה הבושה, אבדה הערכה,
ואנשים מרשים לעצמם דברים שפעם לא היו מרשים. הכל מתחיל בעיניי בהיעדר דוגמה אישית. פיחוטקה ודורון דגלו בשתי מילים, דוגמה אישית. וכפי שגדעון אמר, ממני תראו וכן תעשו, שופטים, פרק ז', פסוק י' ז'. אז שתהיה לכולנו, נקווה שהמצב ישתפר בארץ. אני מייחל ומקווה, משום שעל בסיס הערכים אנחנו יכולים להיות פה, לא על בסיס דבר אחר. שיהיה לנו שבת שלום, חג שמח, להתראות.